אני נאיבי. זה לא רק הסוודר או המשקפיים, אני נאיבי. ישר קולטים את זה עליי, מריחים. נהגי מוניות מחייבים אותי לפי מה שכתוב להם ברדיו, ב-FM. 92.4 שקל נסיעה בתוך העיר, ובלילה זה יוצא אפילו יותר. דודו! ומתרימים שזה כולה ילדים מכיתה ג', הם דוחפים לי את כל הפנקס, ואני נותן להם צ'ק פתוח. מילא אנשים, אבל מכשירי חשמל. מכונות קפה מרמות אותי בעודף. טלפונים ציבוריים מחייגים לי בכוונה למספר הלא נכון. וכספומטים מזמינים על חשבוני טייקאווי, ועוד אחרי זה מחייבים אותי בטיפ. אז אמרתי, די, חייבים לחתוך. אז הלכתי לסדנה כזאת לנאיבי. אתם יודעים שבאים ואומרים למדריך למה עבדו עלינו ומה למדנו מזה. מה למדנו מזה? אחרי 3 ימים הוא ברח עם כל הכסף, עם החברה שלי ועם הכלב שלי לניו יורק. תחלי, מה שע? כושה לאימא שלך, טוב!